שלום לכם. אנחנו בתוכנית לחזור עם תשובה, שוב פעם ביחד עם השותפים שלנו כאן באולפן. שלום, שמי שי שרון, אב לארבעה, מנהל קרן גידור. שלום, שמי חיים גבילי, אב לארבעה, גרוש, עוסק בצבע. שלום, אני זיו קיינן, אני תפאורן ואיש תקשורת בתל אביב. היום נדבר בעזרת השם על נושא שקשור לכולנו. אולי הכי חשוב לכולנו, ועל זה גם הייתי רוצה לדון בפתיחת הדברים יחד איתכם. בני אדם הם אנשים שונים, עם שאיפות שונות, עם חינוך שונה, עם רקע שונה. מה המכנה המשותף של כולנו? אנחנו גם כאן, באולפן, אנשים שונים. האם ישנה איזו שאיפה אחת, מרכזית, שמשותפת לכל בני האדם? מהי מסעת הנפש של כולנו? האם היא משותפת? האם היא ייחודית? מה אנחנו בעצם רוצים? כמו שאומרים הילדים, הכי הרבה. מה אתם אומרים? העולם הבין אישי. אנחנו פה... הרמוניה. הרמוניה. כל הבחינות. שיתוף פעולה, הרמוניה. זה מה שאנחנו רוצים. רוצים קשרים טובים עם אנשים, עם בעבודה, במשפחה, עם הילדים, עם... רוצים שקט, שלווה, הרמוניה. חי ואה. אם אתה אומר ומנסה לגבש מטרה מסוימת, אז זה בזמנים מסוימים, יש לנו רצונות מסוימים, כן? נכון. סתם למשל, אם אתמול שוחחתי עם אחותי בטלפון, והיא הייתה במיון, אז אנחנו חושבים כמה חשוב להיות בריאים, כן? או כשאתה נוסע בכביש, או כשאתה ביחד עם המשפחה, בערב שבת, או... אז זה... בכל שלב מסוים של החיים, הרצונות הם לא שונים, אבל הם מגיעים אולי, הם זורמים לכיוון אחד, כמובן. הזכרת להיות בריאים. כמובן. להיות בריאים זו מטרה? בריאים בשביל מה? למה כל כך חשוב שנהיה בריאים? בריאים בשביל להתקיים, בשביל המחר, בשביל ההמשכיות. אז ההמשכיות זו המטרה? בוודאי שזו גם מטרה. זו גם מטרה ההמשכיות, כן? כשאתה רואה את הילדים שלך, אתה... שמאושרים, אתה רואה את העולם סביבך. מה קורה לך כשאתה רואה את הילדים שלך שמאושרים? אז אתה... פשוט יש לך סיפוק עצמי, מה שבנית, כביכול. אז המטרה שלנו... זה סיפוק עצמי, שלצורך כך הילדים שלנו צריכים להיות מאושרים, ולצורך כך המחר חשוב, ולצורך כך חשוב שנהיה בריאים. אבל מה המטרה? להיות מאושרים. ברור, אתה באותו רגע מאושר שזה ככה מצוין, ממשיך הלאה. וזה גם מסתדר עם מה שאמרת בתחילת הדברים, שהמטרות משתנות במהלך החיים, אז אולי אנחנו בעצם מתכוונים לומר, אנחנו תמיד רוצים להיות מאושרים, רק איך מאושרים וממה מאושרים, זה משתנה עם הגיל ועם היום ועם מצב הרוח ועם הרבה דברים אחרים, אבל אנחנו רוצים להיות מאושרים. כל אחד בדרכו. מה אתה אומר? אני תמיד מאחל אורך רוח ושלוות נפש לאנשים שאני אוהב. אבל אני בהחלט חושב שאולי כל בני האדם שואפים לאהוב ולהיות נאהבים, לא יכלתי לצפות לתשובה יותר מתאימה למה שאני רוצה מאשר התשובה שלך. הרבה מאוד בני אדם מחברים את המושג להיות מאושר עם המושג לאהוב. אגב, לא בכדי המונח שחוזר על עצמו הכי הרבה בשירים זו אהבה. ובדרך כלל בשירים מדברים על משהו שבמציאות לא כל כך פוגשים. כי מה שפוגשים לא צריך לשיר עליו, חווים אותו. אנחנו רוצים לאהוב. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות מאושרים. אבל אני רוצה לומר שפסגת האושר האנושי זו תחושת האהבה. ויש לי לכך הוכחה. אני חושב. מה מחפשים בני אדם בחיים? שגרה או שינויים? בדרך כלל שגרה. שגרה. שגרה? אני בדרך כלל אוהב את השינויים. שינויים. וחיים? השינויים במשך השגרה, זאת אומרת, כשאתה חי את החיים... כמה אתה יהודי. השינויים בחיים, כן?
כשאתה נתקע בדברים שמפתיעים אותך ואתה לא ציפית להם, כן, לגלות, וזה גם טבע האדם, להמשיך לחפש ולגלות דברים חדשים. אנחנו תמיד חותרים לדעת יותר ולהשיג יותר, כמובן, וזה נותן לנו יותר את הטעם בחיים. אם אנחנו נחיה את חיי השגרה של לקום בבוקר, ללכת לעבודה, לחזור הביתה, שוב, אין לזה, זה מתחיל לשעמם. אנחנו צריכים יותר דברים שיעניינו אותנו. אקשן. כן, משהו בסגנון של אקשן. כן, אבל בשורה התחתונה כולנו חיים בשגרה. רוב האנשים מתחתנים עם אותה אישה ונשארים, עובדים באותה עבודה ונשארים באותה עבודה. אם כולם היו מחפשים שינויים, אז זה לא היה קורה, אבל... אני בטוח שעכשיו כל אחד מהצופים שואל את עצמו, שגרה או שינויים? אז אני רוצה להרגיע. אנחנו מחפשים גם שינויים וגם שגרה, אבל אני רוצה להסביר למה. ואם אתם חושבים שאני טועה, אז אתם יכולים לתקן אותי. חז"ל מלמדים אותנו ש... טבע כל עלול שהוא חושק לעילתו. במילים שלנו, של היום, בכל ענף, תמונות, חבויות, התכונות של השורש שלו. אם ניקח את הענף ונבריך אותו באדמה, אנחנו נגלה שהוא הופך לשורש. והתכונות האלה לא הגיעו משום מקום. הם היו תמונות בו בעוד שהוא היה ענף. רק שהוא לא היה בסביבתו הטבעית של השורש, ולכן הוא היה ענף, אבל אם אנחנו מחזירים אותו, מבריחים אותו באדמה, הוא חוזר לפתח תכונות של שורש. האדם, כך על פי תורת ישראל, הוא שני הפכים, שלכאורה סותרים זה את זה. מצד אחד הוא ויפח באפיו נשמת חיים, ומצד שני, עפר מן האדמה. הנשמת חיים זה בעצם לומר שהאדם הוא נשא של גנים אלוקיים. זאת אומרת, יש בנו כביכול תכונות, שבאות מן השורש שלנו. אבל מצד שני, יש בנו גם את עצמנו, את הנברא, את האפר מן האדמה. השאיפה להידמות לשורש יוצרת בנו את הצורך בשגרה. כי כשאנחנו מגדירים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו מגדירים אותו כהיה, הווה ויהיה, או כאין סוף, או כהוא ראשון והוא אחרון, שזה כל מיני מילים שבסופו של דבר באות לומר, אין בו שינוי. הוא קבוע, יציב. השם אלוהיכם אמת ויציב ונכון וקיים. תמיד, כל הזמן. הכל הזמן הזה, זה קבוע. זה לא משתנה. ולכן הנפש של האדם חוששת משינויים. לא אוהבת שינויים. עוד מעט נעשה שלום איתך. אבל היא לא אוהבת, היא ממש, היא חפיצה, היא דביקה בשגרה. השגרה היא המטרה של הנפש. אבל מצד שני, יש בנו גם אפר מן האדמה. אנחנו, המטרה שלנו בחיים זה ליהנות. אנחנו רוצים להספיק, לבלוע, להכניס. אני מדבר ברמה החיובית. אז מצד אחד אולי אנחנו... אבל אנשים מפחדים מנושאים של ביטחון. אתה יודע, שינויים זה... תמיד דברים קורים, משהו קורה. אתה צודק. עבודה, משפחה, לא עלינו, דיבר בית חולים. פתאום דברים משתנים, הביטחון שלך מתערר, האחיזה שלך מתעררת. זאת אומרת... אתה רוצה להידבק בשגרה. זאת אומרת שבית חולים זה שינוי, ואנחנו מאוד חוששים ממנו. נכון, כי הוא שינוי לא חיובי. אבל מצד שני, אתה לא יכול להתעלם שיש אנשים שיוצאים באופן יזום לשינויים. אז איך עושים שלום? אז ככה, אנחנו מצד הנפש שלנו חפצים ודביקים בשגרה, אוהבים אותם מאוד. אבל מצד שני אנחנו רוצים ליהנות. עכשיו, מה קורה כשהשגרה לא מענגת? כשהשגרה לא מענגת יש מלחמה בין השאיפה של הגוף לשאיפה של הנפש. הנפש רוצה שגרה, אבל הגוף רוצה את שלו, איזה מין שגרה הזאת שלא נהנים ממנה, ואז האדם מתחיל לחשוב על שינוי. למה הוא יוצא לשינוי? לא כי שינוי זו מטרה בעיניו, זה לא משהו שעומד בזכות עצמו. שינוי זה אמצעי לחזור לשגרה מענגת יותר. לכן אנשים יוצאים לחופש, ואחר כך מתחרטים. שינוי זה נשמע קצת טכני, כשאנחנו נגדיר את זה יותר בצורה של הפיתוי. יש את הפיתוי, וכתוצאה מהפיתוי בא השינוי. למה בן אדם מתפתה לצאת מן השגרה? מכיוון שהשגרה לא ממלאת אותו. לא מרגשת אותו, לא נותנת לו סיפוק, כל אחד עם סיפוק שלו. ואז אני אומר, מה דעתך? אולי נצא לחופשה קצת, נשתחרר, ננקה את הראש ונחזור לשגרה. אז אם אתה רוצה לחזור לשגרה, למה אתה בורח ממנה? לא בורח מהשגרה,
אני יוצא מן השגרה מכיוון שכרגע אני מאמין שאם אני אעשה את השינוי הזה, אני אשדרג את השגרה שלי. עכשיו, מתי אנחנו לא יוצאים לשינוי אפילו שהשגרה לא משהו? שהסיכוי שהשינוי יביא לנו תענוג יותר גדול בשגרה הוא קטן יותר מאשר הסיכון. לפעמים אתה יכול להציע לבן אדם, בוא תחליף עבודה. קבל יותר משכורת, תעבוד פחות קשה. לא תמיד הוא יעשה את השינוי. למה? מכיוון שיש סיכונים. וברגע שהוא יאמין שהסיכויים גדולים מן הסיכונים, הוא יעשה את השינוי. הוא יעשה את השינוי. הוא יעשה את השינוי, והוא יחזור לשגרה מענגת יותר, לפי דעתו, אמונתו ועמדתו. זאת אומרת, אתן לכם דוגמה. בן כמה אתה? אני בן 33. יפה. תשאל בחור, אחרי צבא, מה הוא מחפש, שגרה או שינויים? אולי היה חושב לפני שהוא עונה לנו. הוא היה שינויים. תשאל בן אדם בן 90 בבית אבות, מה הוא מחפש, שגרה או שינויים? מה הוא יאמר? הוא מחפש שגרה. למה? בחור בן 21 אחרי צבא, כשהוא יוצא לשינוי, איזה שגרה הוא עוזב? מה הוא מסכן כשהוא יוצא לשינוי? כלום. הוא עוד לא בנה שום דבר בחיים שלו. עוד אין לו שגרה. נכון. שמציעים לבן אדם עבודה ואין לו עבודה, את מה הוא מסכן? אבל כשבנית העסק ומציעים לך שינוי, אתה חושב פעמיים. בן אדם בן 90 יודע שהסיכויים בגיל 90 ששינוי יחזיר אותך לשגרה יותר טובה, הוא אפס. אז מה הוא אומר? שיישאר ככה, שלא יהיה יותר גרוע. זאת אומרת, השגרה לא משהו. אבל ביחס לסיכון שבשינוי, אני מיליונר. זאת אומרת שאנחנו מחפשים שגרה. אדם שדבק בשגרה עושה זאת מאחת משתי סיבות. או שהסיכון גדול מאוד בשינוי, או שהוא כל כך מאושר, שהוא לא זקוק לשינוי. ביום שנגלה אדם שדבק בשגרה של תענוג, שאינו חפץ בשינוי, נתבונן בו ונגלה שלמקום שבו הוא נמצא כולנו שואפים להגיע. אמרנו רוצים להיות מאושרים? אמרנו שההוכחה להגעה אל העושר המקסימלי היא חוסר הרצון בשינוי מתוך הטוב. בשתי מילים, אדם מאוהב. אדם מאוהב זה אדם שחפץ בשגרה בכל מאודו, לא מפני שיכול להיות גרוע ולא מפני שיכול להיות טוב. אדם מאוהב זה אדם שמאמין שאי אפשר שיהיה בעולם יותר טוב. הכי טוב עכשיו. ולכן הוא מנסה לקבע את השגרה שאותה הוא מצא. מי ייתן, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו אחרי מעמד הר סיני, והיה לבבם זה להיראה אותי כל הימים. שימשיך ככה, לא בגיל 90, בגיל 20. אדם בגיל 20, 25, תלוי מתי הוא מתחתן, שאומר לעצמו, הלוואי שישאר כך כל החיים, זה איש מוצלח. זה אדם שלא היה צריך 90 שנה כדי לומר מתוך הפחד שישאר כך. אני בגיל 20, אני מצאתי את הכי טוב שיש בעולם, וכל מה שאני צריך עכשיו זה לשמור עליו. ומה קורה עד אז? עד גיל 20? אני לא יודע איפה הוא היה. זה יכול להיות גם בגיל 50. יכול להיות גם בגיל 60. אבל כל אדם מאוהב רוצה שיישאר ככה. אני חושב שדווקא אדם מאוהב ישאף לטייב את המצב, להביא לאיזשהו הרמוניה. יש לו הרמוניה. הוא מאוהב, טוב לו, הוא בנה את התא המשפחתי שלו. ודאי שיכול להיות טוב יותר, כי אם אנחנו אוהבים שנה, אוהבים חמש שנים, אז שאנחנו אוהבים חמש שנים, אבל הזמן יעשה את שלו, שהקשר הזה, לקבע אותו. לקבע את הקשר לתמיד. ולכן אנחנו מדברים כל כך על אהבה. לא תמיד אנחנו יודעים למה. אנחנו מדברים על אהבה כי אנחנו רוצים ליהנות, להיות מאושרים, ואהבה היא פסגת התענוג שבן תמותה יכול להגיע אליה. כי בסוף הדרך באהבה זה סוג של שותפות. זאת אומרת ש... זה שותפות. זה שותפות בין שני אנשים לדרך. אלא אם תקרא לתא המשפחתי כמו עסק, יש זה עסק, יש לו ילדים ואחרי זה נכדים, והעסק הזה צריך להשקיע בו ולקבל ממנו הכנסות כל מיני. נכון, נכון.
אבל זה שותפות, שותפות. שותפות, יש איזה כל מיני. שותפות, חיבור, תחושה, הרמוניה. מסע, ביחד, מסע, אתה הולך ביחד. הכל נכון. אהבה. זו מילה יהודית, עברית, אפשר להשתמש בה. אפשר לכפות לאהוב? היהדות אומרת שכן, אבל זה פלא עצום. ואהבת לרעך כמוך. לא אוהב אותו. אתה אומר פה יהדות, אתה אומר פה את המילה אהבה, אתה אומר פה את המילה מאוהב. במה? אתה רוצה לחבר את הנושא הזה של היהדות במאוהב? מאוהב בקדוש ברוך הוא, מאוהב באמא, מאוהב בבן, מאוהב בחברה, מאוהב באישה? אנחנו כרגע במסגרת הזאת מחפשים להיות מאוהבים באישה, כי מי שלא מאוהב באישה לעולם לא יאהב לא את חברו ולא את הקדוש ברוך הוא. אבל אישה זו גם אימא. או את אימא. הנקודה היא שאימא זה אהבה שלא צריך לבנות אותה. למה זה שונה? קיימת, כן. בלדי. אנחנו תכף לא נבנות. יכול להיות. איך יכול להיות שיש אנשים שאוהבים את האימא שלהם אהבה גדולה, אבל מעולם לא הצליחו לפתח בעצמם אהבה לבני אדם אחרים? אהבה לאימא זו לא אהבה שמושרשת מאחרת. באדם. אהבת האם לבניה, אישה כן. יכולה להיות מאוהבת בילדים שלה, ולא לדבר עם בעלה 30 שנה. אבל רגע, רגע, קודם בוא נגדיר את המילה אהבה, ואחרי זה נמשיך יפה, הלאה. יפה, לשם אני רוצה להגיע. אתה שאלת אותי איך אני מחבר את זה אם היה... אני לא מחבר אנחנו, את זה, אני רוצה קודם כל... אם אנחנו מציינים איזושהי מילה, יהדות, את כל הדברים האלה, אנחנו רוצים לחבר אותם. אנחנו לא רוצים ללכת במין כזה שביל צר, ולנסות לדחוק אותנו לנושא הזה של יהדות ואהבה. זה לא מתחיל ולא מסתיים רק שם. אנחנו לא מדברים היום על יהדות, חיים, תרגע. אנחנו מדברים על אהבה. לא תיכנס כאן יהדות. לא, אנחנו רוצים להגדיר את מה שאנחנו לפני שאנחנו עושים. בוודאי, זה מה שאנחנו עושים. אבל באהבה יש לך שני סוגים. יש אהבה של נתינה ויש אהבה של קבלה. זאת אומרת, יש הפרדה מאוד מאוד גדולה. לא, זה לא בכך ביחד, כי בדרך כלל שאתה אוהב את ההורים, אתה אוהב אותם בגלל נתינה, כי ההורים כל החיים נתנו לך, גידלו אותך, אמא נתנה והכינה לך אוכל, אתה לא אוהב אותה בגלל שאתה נותן לה, אתה אוהב אותה בגלל שהיא נתנה לך. אם אנחנו רוצים להגדיר את המילה אהבה, לפי דעתי, כן, זה לתת ולקבל, כן? אתה לא יכול להגדיר מה לתת או מה לקבל, זה לתת ולקבל, זה לא חייב להיות חומרי, זה לא חייב להיות זה, זה יכול להיות כל דבר שבעולם, אבל זה לתת ולקבל. בוא נכניס... זה לא חייב לבוא באותו הזמן. בוא נכניס את השאלה שלך למסגרת. נגיד ככה, המציאות מלמדת שיש יותר שנאה בעולם מהאהבה, מסיבה פשוטה. יש יותר מלחמות משלום. יש יותר אנשים שלא מתחברים מאנשים שמתחברים. יש יותר אנשים שלא מתחתנים מאנשים שמתחתנים. יש אנשים יותר שלא אוהבים משאוהבים. וכאן אני שואל שאלה, ואני מגיע להגדרה שאתה ביקשת. אני אומר, אם כולנו חותרים לאותה מטרה, ומעוניינים לאהוב, ואנחנו אנשים אינטליגנטים, אנחנו אנשים כישרוניים, אני לא חושב שאנשים הם טיפשים, אנשים הם... הן מכונות מורכבות מאוד. אם כל בני האדם רוצים לאהוב בשורה התחתונה, איך קורה שרוב בני האדם לא מצליחים לאהוב? אנוכיות. התשובה אנחנו... היא השאלה שלך. אנשים רוצים לאהוב, אבל כשתבקש הם להגדיר מה זאת האהבה שהם כל כך רוצים, פלא פלאים. או שלא תהיה בכלל הגדרה, או שכמספר המשיבים, מספר ההגדרות. וכאן אני פותח את השאלה שלך יותר. בואו תספרו לי, מה זו אהבה? היה איזה בחור ישיבה פעם, ששאל באחד השירים שהוא כתב, אומרים יש אהבה בעולם. מה זאת אהבה? האהבה הזאת שכולנו שרים עליה, כמהים לה, מתרפקים עליה, מתגעגעים אליה. מה זאת אהבה? אבל אם אתה מציין את המושג הזה, את אותו שיר, זה נשמע כאילו זה נובע מאיזושהי אכזבה. כאילו, אם ככה וככה, אז מה זאת אהבה? עזוב את השיר, מה זאת אהבה חיים על השולחן? אז אני עניתי על השאלה הזאת עוד לפני. לתת ולקבל. לתת ולקבל, כן? ואיפשהו זה מתחיל. ברגע ש, למשל אצלי, כשנולדה לי הבת, אז הייתה תחושה, ואני נכנסתי לעולם אחר כבר. זה כבר לא אני, זה אנחנו. כן? אז אנחנו הזה יוצר שותפות, כן? והשותפות הזאת היא מתפתחת הלאה, כן? ואז בתוך השותפות הזאת
יש את האהבה. כן? ומה היא האהבה? האהבה הזאת היא התחילה למשל בליטוף או בחיוך או בנשיקה שנתתי לבת שלי כשהיא נולדה. אז כל מי שאני מחייך ומלטף אותו. ואז אני מקבל את החיוך בחזרה. אז כך זה מתחיל. יש לזה שלבים, והשלבים ממשיכים הלאה והלאה והלאה. כן? והיום הבת שלי היא בת 21, אז אני יכול לשוחח איתה. היא כמו אחותי, היא כמו אמא שלי, היא כמו הבת שלי, היא הכל בשבילי כבר נהפכת. אתה מבין? וזה גם כלפי הבן שלי. אני יוצר מישהו פתיחות, אני יוצר מין כזאת אחווה ביני לבין האנשים שסובבים אותי. אני מאמין לכל מילה. אני רוצה לחזור הרגע שלו, של ה... תגדיר לי במשפט אחד, מה זאת אהבה? זה בדיוק כמו שאמרתי מקודם. כשאני בא אליי מישהו שואל אותי, תגיד לי, אתה אוהב את אשתך? אני אומר לו, בוודאי. בוודאי שאני אוהב את אשתי. איך אתה יודע? איך אתה יודע? מה זאת אומרת אני יודע? אני מרגיש. מה אתה מרגיש? מה אתה מרגיש שכשאתה מרגיש את זה, אתה יודע שאתה אוהב את אשתך? מה? זה משהו מופשט. קשר, קשר רוחני בין שני אנשים. איזה קישור שהוא לא מוחשי, הוא לא חומרי. אני רוצה להחזיק במשהו. יש את הגבול הדק הזה כשאתה אומר להרגיש, כן? להרגיש זה חוש מסוים, כן? תחושה, כן. זה תחושה. עכשיו, אנחנו קצת, צריכים להיות זהירים בקטע הזה של להרגיש עם אהבה, ולא להצמיד אותם, אבל הם קשורים, הם מתקשרים אחד עם השני. הם כתוצאה, כן? ואם אני אנחנו... לא בעל סיפוקי, חברים. לא בעל סיפוקי. אני אדם מאוד מפונק. אני שאלתי שאלה, אני רוצה תשובה. אני רוצה לדעת אם אני אוהב את אשתי. עוד לא קיבלתי משהו ברור כאן, זיו. תראה, חוקרי מוח יגידו לך שאהבה זה כימיקל, שמשתחרר באיזשהו רגע נתון, כמו החיוך הראשון של הבת. איזו בשורה יש במה שאתה אומר. איזו בשורה. עם האהובה. עכשיו, אותו כימיקל שמשתחרר, תראה, יכול להיות גם שזה רק כלי. לא, למה אתה הולך? אל תלך. זו מה שאמרת עכשיו, זה דבר נפלא. כי אם זה... כימיקל? מעולה. אנחנו יכולים להפוך את כל העולם. למאוהבים, פשוט לייצר את החומר הזה, לתת אותו במינון, בלי לרשם רופא, וכולנו נהיה מאוהבים, כי זה בסך הכל כימיקל, ואנחנו חזקים בכימיקלים. מצוינים בזה. אז למה זה לא עובד לנו? מי זה? כדור האהבה. לקחת את זה, אתה לא צריך לחפש אישה. אתה לא צריך שלך ריב עם הילד שלך? קח כדור. תראה, לצורך העניין באמת... הצריכה המלאכותית של אהבה יכולה לבוא בהרבה צורות, לא רק בצורה של כימיקל. מה זאת אהבה? אם נתייחס... מה זאת אהבה, זיו? אני אהבתי מאוד את ההרמוניה ש... הרמוניה זו אהבה? אתה יודע איזה הרמוניה יש בתזמורת סימפונית? קודם כל זו אהבה. יש גם אהבה, אוהבים את התזמורת. יש שם הרבה אהבה. אבל ספציפית לנושא של אהבה בין בני זוג, ולאו דווקא לאהבה לבת או אהבה להם, זה משהו שהוא כל כך חזק, כי הוא כל כך בלתי נתפס. כי זה לא יאמן שאתה מוכן להקריב זאת הכל. זאת תשובה. אתה מוכן להקריב אנחנו הכל. אנחנו לעולם לא נוכל להגדיר אותה. זה עניין אישי, זו תחושה. אי אפשר להסביר אותה, אבל כשזה קורה לך, אתה יודע. אתה יודע. בסדר. כן, זה משהו שהוא לא חומר. אני לא יכול לחלוק ככה. הוא חובר. כן, הוא. אולי. כן. אני אף פעם לא מרגיש, זו הבעיה שלי, ולכן אני כל הזמן צריך לבדוק את עצמי. אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את אשתי, אני אוהב אתכם, אני אוהב את עם ישראל, אני צריך לבדוק את עצמי. אבל אין לי אמת מידה, וזו הבעיה שלנו. הבעיה שלנו, לא יודע אם בעיה, הקושי שלנו, בלהגיע אל מסעת הנפש של החיים שלנו, לאהוב, להיות נאהבים, להרגיש אוהבים, זה מפני שאהבה היא מושג מאוד חמקמק. אנחנו מנסים להעלות מן הלב אל השכל, משהו שהשכל לא תמיד יודע להגדיר במילים שלו. שכל זה כלי של חשיבה. אבל זה הרגשה, שנוצרת מדברים שיכולים להיות לחלוטין שונים. נכון. זאת אומרת, אתה יכול לאהוב אישה כאישה. יש אנשים שמאוהבים בנחש. האהבה שלך בדיוק לילד היא שונה מהאהבה שלך לאישה. כי אצל האישה, נגיד, יש גם תשוקה, אין לך תשוקה לילדים. אז אהבה לילד ואהבה לאישה זה דברים שונים? דברים שונים לחלוטין. לגמרי, או שזו הטיה מסוימת של אהבה? שונים. אתה לא אוהבת, אני לא יודע אתה, אני לא אוהבת אשתי, כמו שאוהבת הילדים שלי, זה שני דברים שונים. אני לא אוהבת אמא שלי, כמו שאני אוהבת אשתי. זה סוג שונה. אני אוהב את העבודה שלי. אני לא אוהב את העבודה שלי, כמו שאני אוהבת אשתי. זאת אומרת, התחושה בדבר הזה שאתה מתעסק בו, היא בסוף הדרך נותנת לך את אותה תחושה.
של סיפוק, של הרגשה, אבל האהבה היא שונה. אתה אוהב את הילד שלך כמו שאתה אוהב את הבת זוג שלך, או את אימא שלך, או את העבודה שלך. כל פעם שאני כותב את המילה אהבה, אז אני לא יכול לכתוב בסוגריים לבת שלי, או בסוגריים לעבודה שלי, לא, או לבעל הבית. לא, תחשוב שזה עץ, יש לו הרבה הרבה ענפים. זאת אומרת, בסוף אתה, הכותרת, העלים למעלה, היא אהבה. עזוב אותי מהענפים, דבר על העץ. השורשים הם שונים. דבר על העץ. הענפים של אהבה הם שונים. אני אוהב מים, אני אוהב אוויר, אני אוהב את אשתי, אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב ללמוד, אני אוהב לשבת לדבר איתכם. אבל כל אחד בצורה שונה. זה הטיות שונות. נכון. של איזה רגש, הרגש מסוים. שנותן לך סיפוק מסוים. ואותו אני מבקש. אדם אומר לי, שמע, אני אוהב את אשתי. תוכיח. כן, אבל... לא צריך להוכיח, אני מרגיש. הרב אהרון, הדברים פה הם שונים. תבוא תשאל את עצמך, למה אני אוהב את הילד שלי ולא את הילד של השכן? מה, מה? זה ילד וזה ילד. למה אני אוהב את הילד שלי ולא את של השכן? מצד שני, למה אני אוהב את אשתי ואני לא אוהב את השכנה? התשובות יהיו שונות. במקרה של אשתך, תבוא תגיד, זה הרמוניה, זה משהו. יכול להיות שאפשר להגדיר. הם יהיו לחלוטין שונות. בואו נתקדם. אם אהבה זה משהו סובייקטיבי, אינדיבידואלי, שכל אחד חווה אותו בדרך אחרת, יש לנו הסבר מאוד מובן והגיוני למה קשה מאוד להגיע לאהבה. ויש לנו גם הסבר מאוד ברור והגיוני למה לא מלמדים לאהוב. אפשר ללמד דברים על פי נוסחה. מתמטיקה אפשר ללמד. גמרא אפשר ללמד. יש נוסחאות, יש היגיון מאחורי הדברים. אהבה זה תחושה, אי אפשר ללמד לאהוב. אם יש לך את זה, זכית. אם אין לך את זה, צרת רבים. והיהדות טוענת שיש הגדרה ברורה לאהבה. אנחנו נבחון אותה בשכל שלנו. כי זה שזה כתוב, וזה שחזל אמרו את זה, זה עדיין לא אומר שאנחנו לא צריכים להבין את זה. וזה מה שאמרנו קודם, תחילת הדברים. אתה שאלת, אפשר לצוות לאהוב? אם אפשר לכפות את האהבה. לכפות את האהבה. לצוות כן, לכפות זה קצת יותר קשה. אבל איך אפשר לצוות על בני אדם להרגיש? כשהקדוש ברוך הוא בא ואומר לנו, והיו לו תוטפות בין עיניך, או שמור את יום השבת לקדשו. שמור זה עניין טכני, אפשר למדוד אם אתה שומר או לא שומר, אפשר ללמד אותך איך שומרים, ואתה צריך לשמור, רוצה, לא רוצה, אז או שאתה אוהב את זה, או שאתה פוחד מזה, אבל אתה תשמור. יש חוק, חוק אפשר לכפות, אבל אני רוצה לעבור כאן, כי אם אני לא עובר בעין כניסה, אני עושה סיבוב של חצי שעה לבית שלי. אני מאוד רוצה, אבל אם יש לי מספיק כסף, אני לא פוחד להיכנס לבית סוהר, אני אעשה את זה. אם אני אוהב את המדינה ואני חושב שצריך לשמור עליה, אז אני גם אעשה את זה. אבל לאהוב. יש חוק, אתה צריך לאהוב את המדינה. נניח. ואיך אנחנו מודדים אם אני אוהב את המדינה? אם אתה נשאר במדינה, אם אתה משלם מיסים, אם אתה משלם מיסים ונשאר במדינה, יש אנשים שנשארים במדינה כי אין להם לאן ללכת. ויש אנשים שמשלמים מיסים כי יודעים שהם לא ישלמו, הם ישלמו עוד יותר. זה אומר שהם אוהבים? איך אפשר לומר, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוהיך? וכשרבי עקיבא אומר, מהו כלל גדול בתורה? הוא אומר, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, מה זה כלל גדול בתורה? מה זה כלל? יש לנו הרבה פרטים. יש פה הרבה פרטים, יש פה כוס, ויש פה עוד כוס אחת, ועוד כוס, ועוד כוס, ויש כאן גם פירות על השולחן, פרטים שונים. מה הכלל שלהם? כולם על השולחן. ואהבת לרעך כמוך הוא כלל גדול בתורה. דהיינו, אם תיקח את כל מצוות התורה, שכל אחת באה ממקום אחר, תדע לך, יש מכנה משותף בין כל הכללים, בין כל הפרטים. הכל נועד להביא אותך לואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אם אתה לא הגעת לאהבה, לא עשית כלום. זה לא רק בחיים הפרטיים שכולנו שואפים לאהוב, ולכן אם לא הגעת, הפסדת את החיים. על פי היהדות, אם לא הגעת לאהבה, נשארת עם האמצעי, לא הגעת למטרה. ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה. כן, איך אפשר לצוות על אבל, זה? אבל זה עוד פעם. זה אהבה שונה. ואהבת לרעך סליחה, כמוך, זה לא אהבה בין גבר לאישה. אני, או בין בן לאימא. יפה. אבל ואהבת לרעך כמוך זה סוג של נתינה. זה הסתכלות מעולם של נתינה. אתה אומר יכול להיות שצודק. הרמב״ם חולק עליך. הרמב״ם אומר שאדם מחויב לאהוב את אשתו, כי כתוב בתורה ואהבת לרעך כמוך.
הרעך הכי קרוב אליך, זו אשתך. כן, אבל אהבה זה רגש. אתה לא יכול לחייב. אז חזרנו לשאלה הזאת. אתה יכול לחייב להגיד, תשמור שבת. אל תעבור באור אדום. אבל אתה לא יכול להגיד למישהו, תרגיש מבפנים שאתה אוהב אותו. זה אי אפשר לחייב את זה. על זה הסכמנו. אם זה עניין של תחושה, איך אפשר לצוות על זה? ואהבת את השם אלוקיך. היה אצלי מישהו בסמינר. בא אליי בליל שבת. בדרך כלל ביום שישי בבוקר בסמינר, אנחנו נותנים הרצאה למיתות התורה. הוא בא אליי בליל שבת, אומר לי, תשמע, אני הייתי בהרצאה ביום שישי, אמיתות התורה, נהניתי מההרצאה, דיבר אליי, אני לא אדם דתי, אבל אמרתי לעצמי, שמע, יש פה דברים רציניים שצריך להתמודד איתם. פעם ראשונה הגעתי לתפילה, תפילת ערבית של שבת. עכשיו, אני יושב עם כולם, ואני קורא בסידור, ואז מגיעים לשמע ישראל, ואני שם את היד על העיניים, אבל יש לי בעיה, אם אני שם את היד על הידיים, אני לא יכול לקרוא, אני לא יודע מה כתוב. אז הסתכלתי ככה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואהבת את השם אלוהיך. ואהבת את השם אלוהיך, איך תאהב אותו? בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. בכל לבבך, זה בכל האישיות שלך, ביצר הטוב או ביצר הרע. בכל נפשך, אפילו נוטל נשמתך. זאת אומרת, למות עליו. והשלישי, בכל מאודיך, בכל ממונך. אומר לי, תקשיב. בשני יצריך אני מבין, זו תורה. מסירות נפש אם זו אמת, זה גם מובן. אבל בכל מאודיך, אפילו את אשתי אני לא אוהב. איך הקדוש ברוך הוא? אני לא מכיר אותו. אני יודע שהוא קיים, אני יודע שהוא נתן תורה, אבל מעולם לא נפגשתי איתו. אני בן אדם רציני, אני לא עושה צחוק מעצמי. איך הקדוש ברוך הוא מצווה אותי לאהוב אותו? שיבוא, נשב, נכיר, נתאהב. לא פגשתי אותו אף פעם. זו גם דרישה לכאורה לא הגיונית. זה מפני, היא נשמעת לא הגיונית, זה מפני שהנחת היסוד שלנו, שווה זה תחושה כזאת, זה מין איזה משהו כזה שפשוט מרגישים אותו. אם זה בא, זה בא. והיהדות אז לדבריך של... ניתן ללמוד לאהוב. זאת אומרת, אם אני מסיק ממה שאתה אומר, שניתן ללמוד לאהוב. אני מורה ממש גרוע, אם הגעת למסקנה הזאת רק עכשיו. אבל אנחנו אולי שוכחים, אנחנו מסתובבים סביב המילה אהבה, אבל לפני כל זה צריכה להיות גם ההבנה. הבנה? ההבנה, כן? ומה שמשתמע אחר כך מהמילה אהבה, כמובן שכתוצאה מההבנה, יש אהבה. ומה שמשתמע, שזה מה שקצת מסבך את שי, זה אהבה לאישה היא שונה מאשר לאהבה לאימא או לאהבה לבן, כן? אז מה שמשתמע מהאהבה, כמובן לאישה זה, כבר יש גם את התופעות של תשוקה, שזה מחייב כמובן, וכל הדברים האלה, כן? שהם קצת סוטים מהמילה אהבה שאנחנו מכירים, או שהוא מכיר, לא, או שבן אדם אחר מכיר. לא, אתה מתכוון לאהבה שאתה מגדיר. אז אנחנו לא יכולים להגיד, הגדרה. סליחה, אני אוהב אותך שונות. בסוג הזה. לא, זה לא אוהב אותך בסוג הזה. חברים. יש סוג מסוים של אהבה לעבודה, יש סוג מסוים של אהבה לילד, יש סוג מסוים של האישה. אתה לא אוהב את אשתך כמו שאתה אוהב את אימא שלך. ברגע שלא הגדרנו, זה הגדרה שונה, ברגע שלא הגדרנו, אהבה היא למעלה איזה סוג של עושר או איזה סוג של סיפוק. עושר זה לא אהבה, סליחה. סיפוק שנותן לך משהו שאתה מגדיר אותו אהבה, אבל הוא מגיע מנקודות שונות שהן לא זהות. חברים יקרים, הן לא זהות. יש לנו בעיה, מותר להודות בה, אנחנו לא מגדרנו מה זאת אהבה, וכשלא מגדירים מה זאת אהבה, אפשר לשאול את המילה אהבה להרבה מאוד מקומות שלא תמיד היא נמצאת שם, וזה תמיד יהיה בסדר. אני אוהב אוכל. נכון. אני אוהב אוכל. יש גם אנשים שאוהבים אוכל, נכון? הם לא אוהבים אוכל, הם אוהבים את עצמם. אוהבים, אוהבים, בסדר, אז מה, גם אהבה עצמית זה סוג של אהבה. הם לא אוהבים את האוכל. הם אוהבים לאכול את האוכל הזה. הם אוהבים. למשל, יש את המושג הזה באנגלית, שאתה אומר לבחורה, I love you, אז זה נשמע אולי רומנטי, וכשאתה אומר לה, I like you, אז זה קצת ביותר זהיר. מחבב. אנחנו מחבב, כן? אנחנו לא משתמשים בזה היום. אבל זה קודים, קודים. כן? זה קודים למשהו הזה שאנחנו לא מגדירים אותו. טוב, אז בואו נתקדם, כי הזמן שלנו ולצופים גם אין כל כך הרבה זמן בשבילנו. מה זו הגדרה של אהבה? הגאון מווילנה אומר שיש ארבעה סוגים של אהבה. אנחנו לא נמנה את כולם, אבל נאמר רק שיש למשל כמיים בפנים לפנים, כן, לב אדם לאדם, כן? זאת אומרת בעברית פשוטה זה, אם אתה תאהב אותי, אני אחזיר לך אהבה.
אם אתה לא תאהב אותי, אני לא אחזיר לך אהבה. זה מין טיקטה כזה, תאהבי אותי, אני אוהב אותך. לא תאהבי אותי, לא אוהב אותך. זה כאילו יש לנו... קטע עסקי. כן, וזה לא רק קטע עסקי. זה הרגש הזה שאמרנו שאי אפשר להגדיר אותו, פתאום אנחנו שמים לב שאפשר לשחק איתו. אנחנו פשוט שולטים בו, כן יואב, לא יואב, כאילו זה תלוי בנו. אם יש דבר כזה, תאהבי אותי, אני אוהב אותך, לא תאהבי אותי, אני לא אוהב אותך, אז אפשר לצוות גם על ואהבת את השם אלוקיך, תעשה תיק ותאהב. אני לא בטוח שאני מסכים עם הכפתור הזה, כמו בטלוויזיות הישנות של אני אוהב אותה כן, אני אוהב אותה ככה, או יותר או פחות. אבל זה מה שאנשים אומרים אחד לשני. אבל זה בלתי נשלט לחלוטין. הם מצפים, זו הציפייה שלהם, שאם הם אוהבים, אז הם יקבלו את זה בצורה כזאת או אחרת, כן? ומה הם יקבלו? אז הם מנסים לאמוד את זה, למדוד את זה, אבל יש בזה גם כן משהו שהוא אבסורדי, בנקודה הזאת של לחכות. זה כמו שהוא אומר, ואהבת לרעך כמוך, אז אנחנו מצפים שגם אותו רע יאהב אותנו באותו צורה שאנחנו גם אוהבים אותו. אבל אני חושב שזה בא באופן טבעי, כשאתה... קורנה אבל הסביבה שלך, זה בא באופן אוטומטי נראה לי. כן, אבל לא תמיד יש סימטריה. לא, כי... זאת אומרת, לא בהכרח הציפיות של בן אדם אחד תואמות את הציפיות של הבן אדם אחר. זאת אומרת, אתה אוהב, יש אנשים שאוהבים גם בצורה אובססיבית. אני מחפש הגדרה, כי אם לא תהיה לנו הגדרה, יכול להיות שאין. אבל אם לא תהיה לנו הגדרה ביד, לא התקדמנו לשום מקום. ההגדרה של אהבה נחלקת לשניים. לשני חלקים. ליצור אהבה, ולהתעורר לאהבה. זאת אומרת, אני גורם לך לאהוב אותי, ואני גורם לי לאהוב אותך. ואת שתי האפשרויות האלה אפשר ליישם, והן בידיים שלנו. השאלה היא רק איך. האהבה השנייה שמביא הגאון מווילנה, זה אנחנו אוהבים את מי שמביא אותנו אל תכליתנו. אני רוצה להסביר את זה, כי זה נשמע מאוד טכני ולא לא, לא ישים ומדויק. אני למדתי בבית ספר. אני הייתי הולך הרבה לבית ספר. לא הייתי הרבה מגיע, אבל הייתי הולך, לפחות הולך. זו השתדלות קוראים לזה, בשביל ההורים. המורה שהכי לא התחברתי אליו, אני אומר את זה כאן, כי זה בשידור, לא נוקט במילים שהייתי נוהג לומר בעבר, המורה שהכי לא התחברתי אליו היה מורה לחשבון. אני לא אהבתי חשבון, אני לא אהבתי מורים, וכשמחברים גם מורים וגם חשבון, זה יוצר ממש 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 דבר לא טוב. ואני הפרעתי, ובקיצור, הייתי צריך לבקש ממנו סליחה. יום אחד הוא קורא לי, הוא אומר לי, אהרון, אני קלטתי אותך. אתה לא מה שאתה מנסה לשדר לי. אתה בחור טוב. אני רוצה לעזור לך. אתה ילד מיוחד. אתה לא מתאים לך ללמוד עם כולם. אתה כישרוני. אנחנו נלמד כל יום לבד, אתה ואני. שנינו. אחרי השיעור, אחרי הלימודים, אני נשאר חצי שעה ללמוד איתך. כל יום, אתה ואני, רק אתה ואני. אמרתי לו, וכמה אבא שלי משלם לך? הוא אומר, להגיד לך את האמת. מאז אספת הורים בתחילת השנה, אני לא דיברתי עם אבא. אמרתי לו גם שאין צורך שהוא יגיע, אם יהיה שינוי. אני יודע. ולא היה שינוי, אז לא דיברתי עם אבא שלך. אמרתי לו, אז למה אתה רוצה ללמוד איתי? אמרתי לך, גיליתי אותך, זיהיתי אותך. אמרתי לו, אני צריך לחשוב על זה. הלכתי הביתה, אמרתי, אבא, תגיד לי, מתי דיברת עם המורה לחשבון פעם אחרונה? אמר לי, אהרון, תראה, אין שום סיבה שאני אדבר עם המורה לחשבון. הוא אמר לי בתחילת השנה, שאם יהיה שינוי, הוא יודע, והוא לא הודיע כלום. ואני גם לא דיברתי איתו, כי אין צורך שאני אדבר איתו, אני יודע בדיוק מה המצב. חזרתי למחרת לכיתה, המורה אומר לי, נו, מה אתה אומר? אמרתי לו, אני מוכן לנסות. אתם יודעים למה הייתי מוכן לנסות? תוך סקרנות. לא הבנתי מה הוא רוצה. איפה התרגיל פה? איפה ה... וככה למדנו. אחרי חודש, אם מישהו היה מוציא, לא מילה רעה, ודאי מילה רעה, אם מישהו היה מוציא איזו מילת הרהור אחרי המורה או אחר טוב ליבו, הייתי שובר את עצמותיו. עכשיו, תראו, מה שקרה כאן זה נושא למחקר. איך קורה שילד הכי רחוק מהמורה מחפש כל מי שיאמר עליו מילה לא טובה, תוך חודש ימים הופך ללוחם חירות של המורה, שאם מישהו יאמר עליו משהו ישבור את עצמותיו. אתה רוצה תשובה? כן. אתה התחלת במילה סקרנות, הוא הצליח ליצור אצלך סקרנות מסוימת, ואחרי זה אתה אמרת, לא הבנתי, ואחרי זה הוא גם יצר את ההבנה כמובן.
אבל איך אני התהפכתי ביחס הרגשי שלי אליו? אז הנה. דרך הנתינה. דרך הסקרנות, נפתחת באיזושהי צורה כלפיו, הוא הצליח לפתוח איזושהי דלת אצלך, אבל לפני זה, אתה אמרת, לא הבנתי, וגם את ההבנה. אז כל מי שגורם לי להבין, אני אוהב אותו? לא. כל מי שנותן לי שאני אוהב אותו? לא מחייב, לא מחייב. הרגשת שאתה חשוב לו, הוא הייתה נתינה. כשההבנה היא קיימת, אז זה כבר דרך קדימה, לדלתות שעוד נפתחות, לאהבה כמובן, או רק הבנה בלבד. עדיין אני מחפש להגדרה. אני חושב שיש לי אותה, ואתם תהיו השופטים שלי, אתם תבדקו אם יש טעם בדברים. יש הרבה אנשים שמעניקים לנו, ואנחנו לא אוהבים אותם. בעל המכולת שלי מעניק לי. יש בעבודה מעניקים לך. לא כל מי שמעניק לך אתה אוהב. לא, אולי הייתה פה תחושה של הרגשת שהוא אוהב אותך, שאכפת לו ממך, שהוא... מה זה הרגשת שהוא אוהב אותך? מה זה אוהב אותך? נותן לך? כן, נותן לך, אתה חשוב לו, הוא רוצה... הוא אינטרסנט. למה הוא אינטרסנט? כי הוא רוצה שקט בבית ספר, מה זה למה? למה אכפת לו, יש כמוך עשרות תלמידים. אבל אני הכי מסוכן. לא מסוכן לכלום. אם הוא מרגיע אותי, הוא עובר, הוא יוצא לפנסיה עם שר שחור. אולי הרגשת שאכפת לו ממך, שהוא... הגדרה, הגדרה, אני מחפש את ההגדרה. הרבה אנשים מעניקים לנו בחיים. בוא נהיה כנים. אנחנו לא אוהבים אותם בגלל זה. לפעמים אנחנו צוחקים עליהם שהם פריירים. לפעמים אנחנו כועסים למה הם לא מביאים לנו יותר. לא כל מי שמעניק אנחנו אוהבים אותו, ולכן הענקה מביאה אהבה, זו לא הגדרה. לא, השאלה מה עומד מאחורי, כי גם אתה יכול להעניק ולתת עם אינטרסים, זה גם אפשרי. השאלה מה עומד מאחורי זה. אז בוא נבדוק. מה הקט שעומד מאחורי זה? הוא אמר לך בדיוק מה הוא עושה לך, הוא אמר, אני קלטתי אותך. הוא פתח איזשהו פתח לתוכחה. עשה לי מניפולציה. והרחיב את הפתח הזה. וככה הוא נכנס לך לתוך... הוא לא המורה היחיד שעשה לי את זה. אבל רק אותו אהבתי. היית תמיד בעייתי, אנחנו מבינים. מאוד. אני עד היום בעייתי. אני אגיד לכם מה אמר הגאון מווילנה. לפעמים הגבר חוזר הבית בסוף יום עבודה. ורואה שהבית הפוך. עכשיו הוא יודע שאם אשתו תקום בבוקר וצריכה ללכת מוקדם לעבודה, והבית הפוך, יש לאשתו מנטייה כזאת שהקדוש ברוך הוא נטע בה, יש אומרו שהיא טובה, יש אומרו שהיא לא טובה, היא לא יוצאת לעבודה עם הבית לא מסודר. אז אם אתם מחברים את כל הנתונים ביחד, הוא מבין שמחר בבוקר אשתו לא תלך לעבודה בזמן, היא צריך לסדר את הבית. אז הוא אומר לעצמו, מסכנה, היא עבדה קשה היום, אני אעשה את זה במקומה. הוא מבריק את הבית, מבריק אותו, במונחים גבריים כמובן, כן? עם כל הנכויות של הדבר, אבל הוא מבריק אותו. והוא קם מוקדם בבוקר לפניה, מכין הכוס קפה, מתיישב בסלון ומחכה. מחכה שהמקם הנשי יקלוט את השינוי באטמוספירה. וזה לא קורה. היא מתיישבת לידו, בוקר טוב אשתי, שלומך, הכנתי לך קפה, תודה, תודה רבה. הוא אומר, ריבונו של עולם, אומרים שאישה אינה צרה באורחים, יש לה חוש, היא רואה כל דבר. מה היא לא רואה? היא לא רואה מה עשיתי פה? מה היא חושבת? מי היה כאן אתמול בלילה? גמדים? גמד. אז הוא קוראים לזה דמיון מודרך. הוא אומר לה, נקי, לא? נקי. אומרת, כן, בטח נקי. ראית? כן. אז למה את לא אומרת איזה מילה? מה מפריע לו? מה רוצה שיגידו לו? שלא קיבל פידבק מיידי. אני לא חושב. חברים, הוא... ניקה אתמול בלילה את הבית בגלל שהוא אוהב את אשתו. הוא אוהב אותה, והוא חשב עליה, והוא עשה משהו כדי לעשות לה טוב. והוא רוצה לראות שטוב לה, שהיא אומרת, איזה יופי שסידרת את הבית, הייתי בטוחה שהיום אני אקום, וזהו, לא צריך שהיא תגיד לו תודה. שהיא תראה שהוא אוהב אותה. והוא יתאמץ, והוא הזיע, לא כולם מזיעים בשביל אהבה. וכלום, אדישות. אז הוא אומר למה, את לא רואה שניקיתי? אני רואה. נו. מה נו? מה, אתה מחכה לתודה? היא פספסה אותו. הוא לא מחכה לתודה. הוא אוהב אותה. למה היא לא רואה את זה? למה היא לא מחזירה לו אהבה? תשובה. האהבה, רגש האהבה הבלתי מוגדר הזה, מתעורר בנו כל אימת שמישהו מעניק לנו, אבל הכי חשוב,
יותר ממה שאנחנו חושבים שמגיע לנו. מי שמעניק לך את מה שמגיע לך, קוראים לזה בוס. ומזכורת. הוא נותן לך את מה שמגיע לך. מתי אני מתעורר בהרגשה כלפיכם? כשאתם עושים בשבילי יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. ולעשות ספונג'ה בבית זה מה שמגיע לי. אז אני לא צריכה להגיד תודה על זה. הבית הזה הוא שלנו. אתה לא עשית את הספונג'ה בשבילי. אתה עשית את זה כי אתה חי פה, כי אתה חלק מהבית הזה, אדוני, עם כל הכבוד. ולכן כשאתם מביאים מתנה ביום הנישואין, אל תשקיעו. זה מגיע לה. היא מחכה ליום הזה? היא יודעת שמגיע לה? אבל אם תביאו מתנה, שבוע לפני יום הנישואין, גם אם המחיר יהיה 10% מהמחיר של מתנת יום הנישואין, תתעורר באהבה. קוראים לזה הפתעה בעברית. הפתעה זה לקבל משהו שלא מגיע לי. לא ציפיתי, הכוונה, הוא לא מגיע לי. כי אם הוא מגיע לי, אני מצפה לקבל אותו. אהבה היא תחושה שמתעוררת בכל יצור חי, כאשר מישהו מעניק לו יותר ממה שהוא חושב שמגיע לו. וזו הטעות של חלק גדול מאיתנו, שאנחנו אומרים, אני מעניק ומעניק ומעניק, וזה שעומד מולי, זה שעומד מולי, לא אוהבים אותי. יכול להיות שאתה לא מעניק לבן או בת הזוג שלך יותר ממה שהיא חושבת שמגיע לה. כאן אנחנו מבינים למה קשה לאהוב בדור שלנו. חברים יקרים, יש אנשים שחושבים שהכל מגיע להם. מי שחושב שהכל מגיע לו, העונש שלו זה שהוא לעולם לא יאהב. הוא לא יחווה אהבה, כי אם הכל מגיע לי, אף פעם לא ייתנו לי יותר ממה שמגיע לי. וזה העונש שלו. וזה עונש נורא, זה כף הקלע. לא לאהוב, זה לא להגיע. אתה עולה במעלית עד קומה אחת לפני האחרונה, אבל למעלה לא תגיע. תראה ולא תאכל, כי אתה חושב שהכל מגיע לך. אתה רוצה להיות מאוהב? תתחיל לטפל בזה. תתחיל לצמצם את מה שמגיע לך. ככל שתחשוב שמגיע לך פחות, תמצא את עצמך אוהב יותר, גם בעוצמה וגם בכמות, בתזמון, ברגעים של האהבה. זה מה שמתכוון הגאון מווילנה. אנחנו אוהבים את מי שנותן לנו יותר ממה שמגיע לנו. תגיד לי, הקדוש ברוך הוא נותן לך יותר ממה שמגיע לך. ואהבת את השם אלוהיך. לא מצווים לאהוב, מצווים להתבונן. מה קיבלת? מה נתת? אם תעשה את החשבון הזה, תמצא את עצמך מאוהב. וזה מה שכותב הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, הקל הנכבד והנורא, מצווה לאוהבו. איך? ואיך היא הדרך לאהבתו? על ידי שיתבונן בברואיו הרבים, תתבונן בבריאה, תראה, כל זה עשו בשבילך. מה שילמת? חייבים לך משהו? מה מגיע לך? ואז מיד הוא מתמלא באהבה גדולה. זה לא רק לקדוש ברוך הוא, זה גם בינינו. אם אני אחשוב שלא מגיע לי מכם כלום, אז הדבר הראשון שתיתנו לי יעורר בי רגש. אפשר להכריח לאהוב. להכריח לאהוב זה להכריח בן אדם להגיד לעצמו, לא מגיע לך. וככל שתחשוב שמגיע לך פחות, אתה תאהב יותר. ואל תחזיק טובה לעצמך. אומר רבי יוחנן קינדומני בפרקי אבות, ואם למדת התורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. זה התפקיד שלך. אתה צריך לעשות את זה. שמע, אני עבדתי פה כל החודש. כמובן מזכור לי של זה. מה אתה רוצה? אבל אם קח אותך המורה שלך, על חשבונו, במקום לראות את אשתו והילדים שלו, ומשקיע בך יותר ממה שמגיע לך, כי לא מגיע לך כלום, לא מגיע לך אפילו להישאר בכיתה כשיש שיעור, כי שנינו יודעים מי אתה. אבל אתה איתי, ואני איתך, ואני נותן לך יותר ממה שמגיע לך. כן, אבל יש אוכלוסיות שלמות שקיימות, נגיד עם הערכה עצמית מאוד נמוכה. אז זה לא משנה מה תיתן להם, וברור שזה יהיה מעבר למה שהם מצפים. אתה צודק. הם לעולם לא ירגישו אהבה. אני לא רציתי להיכנס לשם, כי הזמן שלנו נגמר. אתה צודק. טוב ששאלת. אפשר להבין, זה לא נכון. יש אנשים שחושבים שלא מגיע להם כלום בגלל שהם אפסים. הם חושבים. מערכה עצמית נמוכה. דימוי עצמי נחות. אני לא מגיע לי כלום, אני דפוק, לא טוב. אני מסכן, אני זה. אני לא מדבר עליהם. אמר לי הרבי, מי שחושב שהוא אפס, הוא אפס.
ענב זה לא אפס. ענב זה חושב מישהו שהוא עשר, רק שאף אחד לא צריך לתת לו כלום בשביל זה. אף אחד לא חייב לי על זה. בסדר, אז אני עשר, אז מה? מישהו חייב לי על זה משהו? זה לא מה שהתכוונתי. לא, לא מגיע לי. למה לא מגיע לך? אבל עשית. אם לא עשית כלום, אתה באמת חושב שלא מגיע לך כלום, ואתה גם, אין לך, אין לך את היכולת לאהוב. אתה למטה. אתה צריך לחשוב שמגיע לך, לפתח את המגיע לי, ואז לכבוש אותו, ואז אתה תאהב. אתה משייך בין ענווה ואהבה. בטח. בטח. הם חייבים ללכת יד ביד? לאהבה צריכה להיות הענווה. כי אם יש גאווה, יש אהבה עצמית. נכון. אני אוהב את האוכל, אני אוהב את עצמי, ואת כל מי ששייך לי, אני אוהב אותה. אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את אשתי כל זמן שאני מרגיש שהיא שייכת לי, וברגע שהיא תגיד לי שהיא לא חושבת שהיא שייכת לי, נמחקה האהבה אליה. היא לא נמחקה. אני אוהב את עצמי, מי שמתנתק ממני, חתך את עצמו מהאהבה שלי. איך אמר שי מקודם? אני אוהב את הילדים שלי, לא אוהב את הילדים של השכנים. אם אתה אוהב ילדים, למה אתה אוהב את השכנים? הם ילדים שלי. הם אני. בוודאי שענווה הולכת עם אהבה. ככל שאדם ענוותן גדול יותר, כך הוא מכשיר אהבה גדול יותר. כן? יש אנשים שמקיימים מצוות, מה שצריך. תראה לי איפה זה כתוב, אומר לי. תראה לי, איפה כתוב, תורה צריך את כיפה? לא כתוב. בסדר. תגיד לי, איפה כתוב את זה? לא כתוב, לא צריך. צריך, לא צריך, צריך, לא צריך. למה הוא עושה את זה? הוא עושה את זה כי הוא מקיים מצוות, או כי ככה חינכו אותו, וזה לא מדבר אליו כל כך, או הוא מקיים מצוות כי הוא אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כללים, ומי שרוצה לחיות בעולם הזה צריך לשלם שכירות. השכירות זה המצוות. אז אני משלם מה שביקשו ממני. אני לא משלם יותר. אתה פעם מכיר מישהו שבא למלון ואומר לו, כמה אני צריך לשלם? 100 שקל? אתה שקל לשלם לך יותר. מה פתאום? מה שחייבים? אני אוהב כסף. אני נותן כסף כי אני אקבל תמורה. זה מין מסחר. אבל יש אנשים, קוראים לזה מחמירים. יש גם מחמירים מתוך פחד. אני לא מדבר עליהם. אל תתפוס לי במילה שי. אבל יש אנשים שאוהבים את ההידור במצווה. נגיד, אנשים קונים מצות לפסח. מכונה זה מספיק טוב? מספיק, לא צריך יותר. לא, אני מהדר, מצות יד. אתה יכול לשים תפילין בסקית. אני שם אותה בתוך רקמה. אני מהדר. אז אנחנו מסתכלים על אלה שמהדרים, הם פנאטים קיצוניים. הם לא. ההבדל בינינו לבינם, זה שאנחנו עושים רק את מה שצריך, והם מאוהבים בקדוש ברוך הוא. כשאתה מאוהב במישהו, אתה עושה יותר ממה שהוא מבקש ממך. אם אתה אוהב את אשתך והיא מבקש ממך כוס מים, אתה שם לה ליד זה משהו. תביא לה קולה. זה לא אמרתי, בכוונה, אבל אתה שם ליד זה עוד משהו. מי שאתה אוהב אותו, אתה עושה בשבילו יותר ממה שהוא ביקש. ואהבת את השם אלוהיך. חברים יקרים, יש הגדרה לאהבה. זהו רק צד אחד, לא עסקנו בצד השני. הצד האחד של האהבה, אנחנו יכולים לעורר בכל אדם אהבה כלפינו. אם רק נדע מה הוא חושב שמגיע לו, וניתן לו יותר. איך אנחנו גורמים לעצמנו לאהוב אחרים? לזה אנחנו נייחד תוכנית אחרת. אני מאוד מודה לכם שהייתם איתי. אני מקווה שניפגש גם שוב. היה לי מאוד מעניין. גם לכם צופים יקרים, תודה שצפיתם בנו. סיימנו תוכנית נוספת של לחזור עם תשובה. ובעזרת השם, נתראה ונשתמע בתוכניות נוספות.